ברדוגו יעקב, פרשננו הפוליטי והמדיני. בוקר טוב, ברדוגו. בוקר אור לכם. בוא נסכם את בלינקן והביקור העונתי שלו פה. מה העונתי? הדו שבועי. עוד רגע הוא יחזור שוב, אז... יש לו תרף אזרחות ישראלית. אנחנו מרחק, מה שנקרא, כפסע מאזרחות ישראלית. לא בטוח שהוא רוצה להיות אזרח ישראלי, לדעתי הוא רוצה שאנחנו נהיה אזרחי ארצות הברית. זה יותר הפוך מבחינתו, גם זה לא בטוח. תראו, אני אמרתי לכם לאורך כל השבוע שבלינקן לא בא לפה עם כל ההצגות לחטופים ולענייני רפיח. בלינקן מגיע לכאן רק למען דבר אחד, לקדם את האינטרסים של ארצות הברית, והאינטרסים לא של ארצות הברית אפילו, אלא של המפלגה הדמוקרטית בבחירות, והאינטרס המרכזי שלה זה לעשות איזשהו הסכם עם סעודיה כדי לשפר את הכלכלה בארצות הברית, כדי לייצר מציאות של כניסה למערכת בחירות עם כלכלה יותר חזקה, ואם בדרך אפשר להקריב את האינטרסים של ישראל, אז מה אכפת לנו? לא. ואם אפשר להקריב כל מיני דברים אחרים, אז מה אכפת לנו ומה אכפת לאמריקאים? הביקור של בלינקן היה כל כולו סעודיה, כל כולו לדבר על כך. אתם צריכים להבין שאם לא תעשו את סעודיה, אז תעשו כך וכך, ואם תעשו את רפיח, אז אתם תפגמו לנו בסעודיה, ואם תעשו את רפיח, אז אנחנו אומרים לכם שאנחנו יהיה לנו קשה לעזור לכם ב-ICC. יותר ויותר אני מזהה אצבעות אמריקאיות, אולי אפילו בוטות בניסיונות להפיל את המשטר. ICC, רק נזכיר לעצור לצופות ולצופים שלנו, הוא בית הדין הבינלאומי בהאג. בית הדין הפלילי בהאג. כן, הפלילי סליחה, כן. תראה, הבוקר אני קורא בידיעות אחרונות את נדב אייל, את אחד המשפטים המדהימים שקראתי בעיתונות, ואני כל פעם נדהם מחדש בתקשורת הישראלית. אומר שם נדב אייל שמקור אמריקאי אמר לו לפני מספר חודשים, הוא אפילו הופתע, אבל עכשיו הוא כבר לא מופתע, תהפכו את נתניהו למיליוסוביץ' שלכם, כלומר לאותו רוצח המונים של יוגוסלביה, תהפכו אותו, אומר לו מקור אמריקאי לפני מספר חודשים. זאת אומרת שנדב אייל בעצם אומר לנו, יש לי מקור אמריקאי, הוא לא מדבר על איזה מישהו פשוט, הוא נותן את זה בכותרת הראשית של המאמר שלו שיתפרסם מחר, תהפכו אותו לרוצח המונים, תהפכו את נתניהו, תמרקו דרכו את כל העוולות המלחמה. ככה הוא כותב, לא אני אומר את זה. הוא אומרת, אתה מבין פה, אתה מבין את המשמעות בעיתון המרכזי שבמדינת ישראל היום, אומר שם הכתב הבכיר שלהם, להפוך את ראש ממשלת ישראל לאויב עולמי. עכשיו, אנחנו יודעים שמי שהסגיר את מילושוביץ היה היריב הפוליטי שלו. מה בעצם הוא אומר שם? שהיריבים הפוליטיים יפנו להג, לבית הדין בהג, בעצם הוא נותן פה את התוכנית. הוא נותן פה, וזה בעת הביקור של בלינקן. אין לזה משמעות אחרת. הכל בעצם מייצר תמונה, גם אם הם לא מתכוונים להגיד אותה, הפרטים של הפאזל הזה מתחברים אחד לאחד. כן. אני, הביקור של בלינקן פה הוא ביקור אסוני. ראיתי שלפני שהוא הגיע לפה הייתה לו רשימת דרישות. אני רוצה להבין מה רשימת הדרישות, וצר לי שאנחנו מבינים יותר ויותר. אתם יודעים, אני כל הזמן, אני האמת שמהבוקר קראתי את זה בערך ב-6 בבוקר, את המשפט הזה של נדב אייל, והוא לא יוצא לי מהראש, וכל הזמן אני אומר, הם אומרים שהם יוציאו צווי מעצר כנגד נתניהו, גלנט והרצי הלוי. ואיפה, נגיד שהם יוציאו צווי מעצר שכאלה, ואיפה גנץ, אייזנקוט, כוכבי, שאר הרמטכ"לים הקודמים, ראש הממשלה הקודם, שר הביטחון הקודם, ליברמן, שר הביטחון בנט, שהיו שם ראשי ממשלה? יש פה אירוע, אני משתדל לא להיות קונספירטיבי בבוקר. אתה טוען שבעצם אולי האמריקנים הכווינו גורמים מהאג להפנות את החצים כלפי ראש הממשלה וכלפי הרמטכ"ל וגם שר הביטחון, ולהוציא מהמשוואה את גלנט ואת אייזנקוט שיושבים בקבינט המלחמה? לא, את גלנט, את גלנט הכניסו, את גנץ ואת אייזנקוט. גנץ ואייזנקוט, סליחה.
תראי, אני, טל, אני קראתי ביום שבת, אני כבר לא זוכר איפה זה היה, בניו יורק פוסט או בוושינגטון פוסט, קראתי מאמר מאוד גדול על העניין הזה, ששם בשפה האנגלית המאוד מאוד עדינה, דיפלומטית, הם מדברים על כוח עולמי, כלומר מעצמה עולמית שלא תומנת ידה בצלחת הזו, אלא מערבבת בה ובוחשת בה בעד הוצאת הצווים האלה. ואני, ככל שקראתי והתעמקתי, כבר לא זוכר, שני המאמרים האלה, תמיר גילת, תמיר מורג שלנו, דיווח על כך במוצאי שבת, בדיווח נרחב, אני קראתי את הכתבות האלה כדי לתת על זה פרשנות. תמיר מורג, כן, כן. לא, אמרנו תמיר גילת לדעתי, סליחה, אוקיי, סליחה. כן, תיקנתי, אמרתי תמיר גילת, חברי, שוער מכבי תל אביב, כדורגל. כן, שוער גדול, אדם גדול. חבר ואהוב. אבל גם הכל אצלך מגיע לכדורגל, ברדוגו. בסוף הכל מגיע לספורט. וכדורסל, לספורט, לספורט בכלל, גם לדוקים. דרך אגב, אם שני ילדים משחקים דוקים ואחד לובש חולצה צהובה, אני בעדו. אז אנחנו... אז זה היה כתוב בוושינגטון פוסט או בניו יורק פוסט, אחד מהעיתונים האלה, אני כבר לא זוכר איפה שהוא כתוב, אבל תמיר מורג שלנו דיווח על כך במוצאי שבת בהרחבה. בלינקן מגיע לפה כדי לקדם את האינטרסים האמריקאים של המפלגה הדמוקרטית, ולא את האינטרסים של ישראל, ואני חושב שהכל קשור בהכל. לא בכדי זה קופץ, לא בכדי נדב ויאל כותב היום את מה שהוא כותב, הם מנסים לייצר פה מציאות הרבה. הרסנית לישראל. תשימו לב, בלינקן מדבר בעצם יותר בעד הפלסטינים מאשר בעד ישראל. הוא בעד עצירת המלחמה, בדיוק כמו המצרים והחמאס, הוא בעד... כן. בוא נתקדם גם לנקודה שמעסיקה עכשיו כל ישראלי כאן במדינת ישראל, וזאת סוגיית רפיח. אנחנו יודעים על היחסים האדירים שגם בלינקן מנסה להעביר לישראל, זה מגיע כמובן מהבית הלבן, מביידן. מה לדעתך ראש הממשלה יעשה בנקודת המצב הנוכחית? האם, כמו שהעם כאן, היושב בציון, רוצה ניכנס לרפיח במלוא הכוח ונשתלט גם על ציר פילדלפי, או שאנחנו נשמע גמגום בזירה הזאת, ובעצם הניצחון המוחלט שעליו דיברנו כאן במשך חצי שנה קצת התמסמס, בגלל הלחצים האמריקנים. תראו, אני לא נותר לי אלא להקשיב לדברים שיוצאים ולהאמין לדברים ולנסות להאמין לדברים שיוצאים מפי ראש הממשלה נתניהו. תראו, לא דין הכניסה לרפיח היום כדין הכניסה לרפיח לפני 4 חודשים, וכבר נמאס לי לחזור מי גרר רגליים, מי יצר את המציאות הזו שאנחנו לא שם, שהסטנוגרמות ידברו, כולם אשמים. בנקודת הזמן הזו, הכניסה לרפיח בעיניי היא יותר סמל מאשר המעשה עצמו, כיוון שמאז ההחלטה להיכנס לרפיח וגרירת הרגליים של הצבא, אנחנו במלחמת איראן ישראל הראשונה, אנחנו באירוע אחר בצפון, אנחנו בית הדין בהאג, אנחנו במסגרת אחרת, אנחנו איבדנו את המומנטום, כמו שאומרים בספורט, של האירוע. אבל אני כן יכול להגיד שאני לא מאמין שיש מנהיג ישראלי שלא יסיים את העבודה בעזה, קרי ייכנס לרפיח ויחסל את 4 גדודי החמאס וייצר מציאות בציר פילדלפי. בוא, אנחנו נודה על האמת, מערכת הביטחון הישראלית, כן. כפי שאני מבין אותה, כפי שאני מבין את ההדלפות שלה, אינה רוצה. מערכת הביטחון, אני קורא לה משרד הביטחון והמטכ"ל בראשות הרמטכ"ל הרצי הלוי, לא רוצים לכבוש את ציר פילדלפי, הם רוצים לייצר שם איזושהי גדר כזו אלקטרונית אחרת, נשלטת על ידי המצרים, מפוקחת על ידי הישראלים. אנחנו נמצאים באירוע שמערכת הביטחון הישראלית מייצרת פתרונות טובים למצרים ולאמריקאים יותר מאשר פתרונות לישראלים. מי שרוצה להבין את פשיטת הרגל של רפיח, צריך להסתכל גם על הנקודה הזו. כן. אני בשבילך, כדי לענות לך על התשובה, טל, אגיד, ישראל תיכנס לרפיח, התמרון הצבאי יהיה תמרון אחר לגמרי. גם בוא נודה על האמת, החמאס מתכונן 4 חודשים, אלפי מחבלים נמצאים שם, אני לא מקבל, ראיתי, שמעתי באולפן אפילו שלנו אתמול, שמספרים שמי שיושב ברפיח זה כאלה של הברחות ולא כל כך מחבלים מסוכנים, זה הכל גורמים
של מערכת הביטחון מדליפים, מסדרים את הסיפור הזה, בשביל מה אנחנו, זה שם לוחמים אחרים לגמרי, לוחמים הם כן, מחבלים אחרים לגמרי, צריך להיכנס לרפיח, ואני אגיד בצורה מאוד ברורה, כן. אם נתניהו לא יסיים את העבודה ברפיח, אני חושב שתהיה כאן נקודת שבר מאוד גדולה, וואלה. ויכול להיות שהלגאסי המרכזי של המלחמה הזו יתקבל כדור שלג אחר. וואו. לכן אני כן מאמין שאנחנו נהיה ברפיח, ואנחנו נחסל את גדודי החמאס. אתם יודעים מה? ההצעה של מערכת הביטחון ושל הרמטכ"ל לציר פילדלפי אסור שתתקבל, כן. ואם היא תתקבל, אז אנחנו ברדוגו. נהיה גם כן באיזשהו כדור שלג אחר. ברדוגו, תגיד, הסיפור הזה של גדעון סער, שקפץ לשבועיים, והייתה מאומה גדולה, ופרש מהממשלה, ופרש מכחול לבן, וחשבנו שהוא פתאום הופך להיות דמות פוליטית משמעותית, ופתאום פוף נעלם כלא היה. מה קורה שם בעצם? מה היה האירוע הזה? תסביר לי. תראה, פוליטיקה היא ריצה למרחקים ארוכים. ובריצה למרחקים ארוכים אתה מקבל בכל מיני קילומטרים, כל מיני החלטות. פעם אתה מעט, ופעם אתה לוקח בקבוק מים, ופעם אתה מעיץ, ופעם אתה מקבל. ככה מי שרץ מרתון, תראה, למרות דמותי הגלגלה, פעם הייתי רץ, לא מרתון, מרחקים ארוכים, אבל זה היה פעם, לא היום, בעיקר ברכיבות. אבל גדעון סער החליט, וכנראה באיזשהו דרך הוא קיבל החלטה שהוא לא מממש אותה, אבל הוא עדיין לא ירד מהגלגל, כפי שאומר אריאל שרון, כל זמן שאתה על הגלגל, אתה יכול להיות שם. יש ניסיונות, גם שלו וגם של אביגדור ליברמן, לייצר ביחד ולחוד. אני חושב שכרגע זה יותר לחוד מאשר ביחד, אבל אני לא אתפלא אם השניים האלה ישלבו ידיים, לייצר מה שנקרא מפלגת ימין חדשה, ובעיקר לאור אוזלת ידה של הליכוד. הליכוד כמפלגה, שרי הליכוד, הם דמויות די אפרוריות, אם אפשר להגיד אותם, עם דמויות לא משפיעות על השיח הציבורי, יש שם מסגרת אחרת, והם מנסים לייצר מערכת חדשה. גדעון סער ירד מהגלגל, אני לא יודע אם הוא יצליח לחזור, הוא לא ירד לגמרי, הוא ירד מהתנופה בגלגל, כן. אני לא יודע אם הוא יצליח לחזור לגמרי, ראיתי שהוא מנסה לייצר את המפלגה הזו, המרחק לבחירות, הוא קרוב וגם רחוק. אי אפשר לקבל כרגע החלטות פוליטיות מבלי לדעת מועד בחירות ואיזה קמפיין, אבל שימו לב, אביגדור ליברמן וגדעון סער יכולים גם לשתף פעולה. אני לגבי יוסי כהן, עליו אני שם מה שנקרא סימן שאלה מאוד גדול לגבי המהלכים שלו. הוא דרך אגב מנסה מאוד מאוד להתקרב לאביגדור ליברמן. אני לא אתפלא אם יוסי כהן ימצא את עצמו באחד החיבורים האלה כמי שמנווט מאחורי הקלעים ולא משחק בתוך המגרש. אוקיי. אתה רוצה לומר לנו מה קורה בתוכנית הערב או שאתה צריך, הבנתי, להמשיך לדבר אחר? אני לא רוצה לגבי לא, לא, זה בסדר. בסדר, אני יכול להגיד לך. ספר לנו מה קורה הערב בשש. אז קודם כל, אחרי החג, הצוות המורחב שלנו מגיע, פרופסור זליחה, פרופסור סיבוני, פרופסור יעקב נגל, פרופסור לימור סממיין דרש, דוקטור אמיר בוחבוט יהיה אצלנו היום, ודורון כהן, צוות נרחב מאוד שיגיע לדון לענייני השבוע על כל מה שקורה. אנחנו פועלים כדי שאולי, הזכרתם את גדעון סער, לכן הופתעתי שגדעון סער יגיע לאולפן היום. יש סיכוי של 50-50 שהוא יגיע. וואלה. נגיד שרוב שרי הליכוד שותקים, רוב שרי ש"ס שותקים. קשה לנו מאוד לייצר כרגע איזשהו שיח עם מקבלי החלטות, כיוון שכולם חוששים להופיע. אוקיי. אני מקווה שגדעון סער יופיע, אני חושב שזה יהיה מאוד מרתק, מאוד גם מאוד. לו, גם לנו. יפה. ללא ספק. ברדוגו, נצפה היום ב-18:00 בוודאות. תודה, יקירנו, יום טוב. תודה, אולפן חמישי.